נקודה השנייה זה מי בכלל מעביר ביקורת. מי מעביר ביקורת זאת שאלה מאוד מאוד חשובה. זה משה רבנו, זה לא סתם בן אדם מהרחוב שבא והתחיל לקטוש אותם. אני רוצה להראות לכם איך הוא מדבר, משה, זו נקודה מעניינת. לא איש דברים אנוכי. משה קודם כל הוא אהוב עליהם, הוא הוכיח את עצמו במשך שנים כמנהיג אוהב. לא איש דברים אנוכי, אומר משה רבנו, כי כבד פה וכבד לשון אנוכי. ככה הוא עלה על בימת ההיסטוריה. משה רבנו, ככה הכרנו אותו, כאדם שאומר, אני לא איש דברים. ואיך הוא מסיים השבוע, שהוא מתחיל את ספר דברים, לקראת פרידה, שימו לב, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן. אני רוצה רגע שנשים את זה אחד ליד השני, זה די מדהים. התחלנו עם משה רבנו לפני 40 שנה, לא איש דברים אנוכי. איך הוא מסיים? כן? נראה את הפסוק אחד מעל השני. אלה הדברים אשר דיבר משה. רגע, איש דברים או לא איש דברים? איזה איש דברים. ספר שלם של דברים. הוא קיבל שליחות, הוא התפתח עם השנים, וכבר לא אכפת לנו אם הוא כבד פה וכבד לשון. בהתחלה, כמו שהוא אמר, שיש לו מה להגיד, הוא אומר את זה. משהו מדהים קרה פה, למשה ולעם, במשך 40 שנה. האיש שם כאילו מגמגם מההתחלה, נפרד מהם בנאום נצחי, עד היום קוראים בתורה את הנאום שלו. זה גם מסר מעניין. הורים שחושבים שהילד שלהם הוא כזה או כזה, בסוף הוא יכול להיות משה רבנו. אז מה קורה פה? הוא בא אליהם מתוך אהבה, וספר שלם הוא מספר להם שאכפת לו מהם, אני אגיד יותר מזה, הוא עבר איתם כל כך הרבה דברים. רק מי שהיה איתך בצרות האלה ובהצלחות האלה 40 שנה, יכול לבוא ולהגיד, הוא בא מנקודת מבט מאוד אמינה. כשאתה בא להעביר ביקורת, תבדוק את הלב, תבדוק מאיפה אתה מגיע, מי אתה בכלל, אתה קשור לאירוע, אתה לא יכול לצעוק על מי שאתה לא מכיר. רגע, שנייה, תתחבר, תבין את הגרוב, את הווייב, את ההקשר, תתחבר טוב לסיפור. אז משה רבנו קודם כל עושה זאת בכבוד, ברמז, בנעימות. דבר שני, יודעים שהוא אוהב. כשהביקורת באה מלב אוהב, מרגישים את זה, הלבבות נפתחים מנגד.